משימה בהתחלנו כבר? כן. אז עשה טובה, זה נראה לי טיפה חזק מדי. את המאסטר, תורי טיפונת. אחד, שתיים, מספיק, נכון? לא צריך צורק.
של בעל התניא מתאים לימים הללו, ימי אלול, כל דודי דופק. Thank you.
בהלת שם. עוד דימון אחד, גם של בר נתניה. נהום דבקות שבת. Yeah.
פעם יש לי איזה אקורד סי כזה לנוח, אבל כבר היה נתפס את זה. טוב, מאחר ואני חסר תקנה, בוא נראה לך. ידוע שחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, יש עניין מיוחד לנגן את ארבע באבות. זה ניגון שבעל התניא שם את כל עצמותו בתוך הניגון. זה בעצם תמצית כל סדר השתלשלות שישנו בכל אדם, גם בעולם, גם בזמן. העולמות, ככה נקרא לשכלנו עולם העשייה התחתון ביותר, אצל האדם זה עולם המעשה, החושים. למעלה מזה הרבה עובד של עולם הרגש, עולם היצירה. למעלה מזה עולם המושגים שלנו, עולם הבריאה, עולם ההתבוננות. ולמעלה מזה הרצון והתענוג עד לעצם הנשמה, עולם האצילות. אז כל בבא עושים פעמיים, ובבא רביעית, שהיא ארוכה מאוד, יש בה הרבה חזרות כשלעצמה, היא מאוד ארוכה, עושים אותה שלוש פעמים. כמובן שבמה שנקרא באסלי, עושים את זה, כל זה פעם שנייה, ואחרי זה כל זה פעם שלישית, שבאב הרביעי שארוכה כשלעצמה עושים 10 פעמים לחקוק ב10 כוחות הנפש. אז יוצא כאיזה סימפוניה של איזה שעה ומשהו. אז עכשיו אני אעשה רק באב הראשונה פעמיים, באב השנייה פעמיים, באב השלישית פעמיים, ובאב הרביעי 3 פעמים. שימו לב שבתוך הניגון הזה עובר כל מי שנאחז בו, עובר הרבה עולמות תוך כדי הניגון. המחשבות, התחושות. Yeah.
כל זה. כמה פעמים היו עושים את זה? כל, אחר כך, עוד פעם, בא בראשונה שתיים, שנייה, שתיים, שלישית, שתיים, רביעית, שלוש, כמו עכשיו. אחרי זה עוד פעם קול, אבל בא ברביעית שהיא ארוכה, עשר פעמים. אתה עובר את כל הסלטות האפשריות שמלים. ממש, אתה רואה את עצמך, את המתוק שלך, את האיטיות שלך, את כל החבר'ה שלך. תוך כדי, תוך כדי, אתה עובר את כל החבר'ה. רק תתמיד, רק תזיק את הידית, רק תזיק את הידית, זה כל הקטע, תזיק את הידית. תזיק את הידית, זהו, לא מעניין אותי. פעם אני עמוק, פעם אני שטוח, פעם אני אוהב אותי, פעם אני לא סובל אותי. כל החבר'ה, לא מעניין אותי שפשוט מצבי רוח. תפוס את הנקודה, תצמד אליה, זהו. זה כל החסידות. לכן זה הניגון הכי בסיסי. אחרת אני שבשבת של מצבי רוח, אסור לסמוך עליו. תכלס, לא. אדם יציב, זה לא מובן מאליו. זה למרות כל אחד. כמו שאדם שלא מחפש אותך, שיש אוויר טוב כזה, הוא מרגיש שלא מחפש אותך, בא לך לב להגיד. גם לא מובן מאליו. איך אני אוהב להגיד את זה ככה? זה גם כן קרוע כמו כל האנשים, כי אין אחד שלא קרוע בעולם הזה, כל זמן שיש, שעוד אין גאולה אמיתית ושלמה. קרוע כמו כולם, אבל הוא פשוט בן אדם שהחליט להפסיק להכיר אחרים. זה התסכולים שלי. זה הבלגן, זה הבלגן. זה הבלגן. אז בן אדם שעושה אוויר טוב, זה בעצם יצרן אור. זה כל היהדות. כל היהדות. חזר אומרים לגמרא, אנחנו יצרני אור. אנו פועלי ביממה. ביממה זה יום. יום זה אור. אז ככה, אנחנו, יש אפשרות להפוך את זה להתוועדות בימי הזמן, חודש אלול, אבל יש אפשרות שנמשיך בספר התניא. זה עדיף כנראה, מסיבה פשוטה, שהספר התניא זה בעצם ארגז כלים לכל נושא, לכל עניין, לכל סוגיות התורה, ובפרט פנימיות התורה. ממש. ארגז כלים אישי. אז אם אפשר, תחלקו לספרים, יש פה גם כן. יש לך את מה זה כסף התניא. בעל שם טוב, היה... הרב המגיד אמר, תלמידי, הוא אמר שהבא שלי נושק ספר התורה, כמו שהבעל שם טוב נושק את הילדים. טוב, רק נעשה, תגידו בבקשה, אמן, שמחשבה טובה מועלת, הכל שכן דיבור. בעל תניא מיוחס לו האמרה, שמה שהתוועדות חסידית יכולה לפעול, המלאך גביאל המלאך מיכאל לא יכול לפעול, שרם של ישראל, כאילו המלאך של ישראל, עניין רפואה למשל, מי שזקוק, ישוע, כל סוג שלו. אז רפואה שלמה לברוריה בת שרה, שירה בת עדנה, איילת איילה בת רחל האפרת, רינה בת פילה אסתר, קרים בת שמחה שימי, סינית, תגידו אמן, לא התעצר, נתנאל בן שמחה, דוד בן שמחה סימי, שמחה בת עיישה, צילה בת שרה, יעקב בן ברוריה, גרשון ורחל, אולגה בת זויה, לימור בת מזל, עליזה בת לאה, אולי בת אסתר תרם. תמר ויטה בת שמחה. רגע, לאט לאט, איך? תמר ויטה בת שמחה. תמר ויטה בת שמחה. שמחה. אמן. כן. בטח. סופיה בת אסתר. סופיה בת אסתר, מה שאתם תגידו אמן. אמן. שאול בן אסתר. אמן. שגי בן אלי. אלי אורה. נורית בת רות. נורית בת רות. אמן. לתוך כלל עם ישראל. אריה בן טובה. אמן. רגע, אריה בן טובה. אמן. אמיר בן תקווה. אמן.
אמיר בן תקווה. אמן. בתוך עכשיו כל עם ישראל. בתוך כל כלל עם ישראל. אמן. לא, אתה רואה לו צריך, אתמול הייתי בשיעור נשים. כן. שהיה איזה 70-80 נשים, וזה התחיל, אמרתי, חבר'ה, לא, אנחנו לא יוצא מזה, בתוך כלל עם ישראל. אוקיי, צריכים גם שיעור. כל אחד מרגיש את זה. זיווגים הגונים, יורם. כן, אצלו זה הכי, הכי, אף אחד לא במצוקה כמוני. איך אתה יודע? כל אחד משוכנע ככה. כן. זה טבעי, אדם קרוב אצל עצמו. כמובן אצל הבור מיקלי. אז התחילו למגיש לנו לראות, הוא אומר לי, אמרתי כבר משבח לכל המשרדים. חיסכת את זה. כן, זה נכון. אנחנו בפרק א', זה לא חובה לפתוח ספרים, אבל יש אמרה, פתגם שאומר אותיות מחכימות. אני, זה עוזר לי מאוד. כלומר, ידוע שאפילו הרבי, כל ברכה היה מברך מתוך הספר, אפילו אשר יצא מתוך הספר. אי אפשר לחשוב את השאלה הזאת בעל פה. למה? כי, אתה יודע, אפילו רק מהנקודה הזאת, שכל מי שראוי להתחתן עם בת של רבי, של אדמו"ר חב"ד, יש שלושה תנאים. וואו, לא מפתיע. תנאי ראשון, מאות מאמרי חסידות בעל פה, מאות. מילה במילה, באמצע הלילה, תעיר אותו יודע. מאות. תנאי שני, לא יושב אף פעם חמישי, שישי, שבת רצוף. והרבי פעם אמר שאצלו מזל שהיה לו את זה, כי אבא שלו היה מקובל בזה מנהג מקובלים. ככה הוא התחיל מיהדות עם אבא שלו. חמישי, שישי, שבת הוא יושב. זה לא אנושי ממש. ודבר שלישי, תנאי שלישי, לא מטפל בשיניים. כולם קופצים מה זה. אני חושב שאני יודע למה. למה? אני מבין שכשאדם יושב, אז אסור שיהיה לו מתיש, יגע במתכת, כי זה מופיע לה לידי שלו. עכשיו, סתימות זה... סתימות זה מתכת. יכול להיות. אני לא יודע למה, אבל חשבתי על זה שיש למד בית שיניים, קשור למד בית מטיבות חוכמה, איך תדע? אבל אני לא מבין לזה. כשאני אהיה רבי, אני... אוקיי. אז אנחנו בפרק א', קצת אחרי אמצע עמוד, זה דף ה', קצת אחרי אמצע עמוד, השורה מתחילה צדיק ורשע לא כאמר. רואים? צדיק ורשע לא כאמר. שחזורון קטנטן ונמשיך הלאה. ככה כמה נקודות יסוד. דבר ראשון, תניה, הוא פותח את הספר בשם תניה, משום שתניה זה אותיות איתן. כל הספר נועד לעורר, העיסוק בו נועד לעורר בחינת האיתן של הנפש. בחינת היחידה של הנפש, שקיימת בשלמותה אצל כל יהודי. בכל שאר הבחינות, נפש, רוח, נשמה, חיה, כלומר עולם המעשה, עולם הרגשות, עולם השכל, אפילו עולם הרצון בתענוג, עולם האצילות שבאדם, שייך עניין הפגם ואפילו טומאה, חס ושלום. מבחינת היחידה של הנשמה, שמיוחדת, היא אחד, תמיד, אין שינויים שם, בעצמותו יתברך, אין שייך שם כל פגם, בטומאה, חס ושלום, והעניין הזה שבכל אחד, כל יהודי, לא משנה מי, הוא שייך איגן זה. הנקודה הזאת היא בבחינת שלם אצלו בתכלית השלמות, תמיד. כמה זה מגיע לידי ביטוי בתוך הרבדי ההכרה המודעת, יש לזה הבדלים בין אנשים. ככל שאתה עולה, יש פחות חבר'ה, יש ביטוי כזה. למטה זה המסה הכי גדולה, קצת פחות, כי זה כרוך בעבודה. עבודה לשם עיבוד, לעורר את ההערה של עצם הנשמה, שזה בעצם כל הספר. כל לימוד החסידות זה לעורר את ההערה של עצם הנשמה, כל אחד לפי ערכו.
כמה, כשאני משתדל בשכל להבין טניה, אז היא ממשיך הערה על השכל שלי, של עצם נשמה, וכך גם ברגש, כך גם בעולם החושים, כל הרבדים, עד ה... ויש כלל גדול שבגלל שנעוץ תחילתן בסופן, בסופן בתחילתן, כך כתוב בספר יצירה, אז דווקא, דווקא ההתחלה הכי עליון הוא, הביטוי שלו, הוא מתבטא דווקא שהוא נמשך הכי למטה. הכי למטה. אז בגלל זה, ככל שהחסידות נמשכת יותר לבחינת תחתונה יותר, עד להפיכת הטבע של נפש הבהמית. נפש הבהמית שלנו זה החוצה של האדם, זה מקום שלא רב כמי מטר, זה רק אני, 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 אני. אפילו השם נותן לי, לא נותן לי, אני, אני. זה חוצה של האדם, אפילו שהלב שבהמית תקלוט שהיא אומרת מול, מול אמת, מול אלוקות, מול אינסוף. ולמטה יותר, ברור חלקו של הבן אדם בעולם, זאת אומרת, לאן שאתה לא מגיע, לאן שאתה לא נמצא, אני יכול למצוא פה, אני נמצא איתכם, דווקא איתכם, קומבינציה כזאת, דווקא אלה שהגיעו במטען שלהם, ואיך שאני באתי, והקומבינציה שלי, חידוש גמור, זה מששת ימי בראשית מחכה רק לי. אני צריך להשתדל להעביר שיעור בתוך הסיטואציה הזאת, ולהוציא פוטנציאל חיובי שתמון בתוך מה שיש כרגע. עם כל המצבי רוח שיש. גם חלום שני. כלומר, כל מה שאתה פוגש בחיים זה נכתב קודם שאתה צריך לפענח. יש מסר פנימי בכל פרט, בכל צ'וטי, גם פיזי, גם נפשי. עכשיו, מה שקורה, הטניה נותן כלים לזה. אז גם חוצה שבאדם, עד לשם צריך להימשך החסידות. מה זה? נעוץ תחילתן בסופן דווקא. כמה שהיא נמשכת במדרגה תחתונה יותר, לא בחוצה רק שבי. המקום שלי של חנטרי, אידיוט, טמבל, לא מעניין אותי כלום, אני עצבני עכשיו, אני טעפתן עכשיו, אני כועס עכשיו, אני נחיתי עכשיו, כל מה שיש לי, כלום משנה. גם שמה, ועוד יותר מזה, חוצה שבאדם, ברור החלק של הבן אדם בעולם, שזה נקרא חוצה שמחוץ לאדם. יש חוצה שבי, יש חוצה שמחוץ לי. אז דווקא מתבטא מהות החסידות. כלומר, זה העניין של יפוצו מעיינותיך חוצה. זאת אומרת שהמעיינות יפוצו למקום שהוא הכי חוצה, כשמקום שלו, שהוא חוץ ללקות. חוץ ללקות, ישות. שגם לשם יפוץ, ולא באופן שרק מים חיים יבואו מהמעיינות וילכו רחוק. זה גם טוב. זה מתאר אפילו בזוכרים ממעיין. אם היה, אפילו בזוכרים יותר, כאילו, העיקר שקשבו למקור. אלא שהמעיינות עצמם יגיעו לחוצה, ולא רק זה, יהפכו את החוצה למעיינות גם כן. שהחוצה, כלומר, אני בא אל הטמבליקו שבי, וגם הטמבליקו שבי מלמד חסידות. גם כשאני עצבני, בצורה חסידית. כאילו, עמתיק תמר, זה כל הידוד, מאז יצא מתוק. וזה בעצם סדנה אישית. כל ספר התניה בעצם מדבר לכל יהודי באופן אישי. כי המסלול של כל אחד זה מסלול שהוא אין דומה לו. כל אחד הוא חידוש גמור. ולכן התורה מדברת אליי, חייב אדם לומר בשבילי נברא העולם, אבל לא בשביל להסתלבט, זה מחייב אותי. כל מה שקיים, יש גיטרה, יש פה, יש כל דבר שישנו, כל מה שאני פוגש במציאות, זה בשבילי. זה בשבילי, אם אני לא פה אין כלום. אז התניה מלמד אותנו לגעת בנקודה הזאת במובן של המתקת הישות. זאת אומרת, כפי שהרב אומר במאמר הראשון שלו, שהמקום הכי נמוך בעולם זה אני. הכי נמוך בעולם, לא רב חדים מטר, אני אמר, אני, היש הגשמי. אבל שורשו של היש הגשמי זה היש האמיתי. כי איך אמר לי, רמר המשפיע שלי, בליזיסקי, הוא היה אומר לי, תראה, הקדוש ברוך הוא זה טוב ואני זה רע. אמרתי לו, רבי, אתה לא רמר, אתה לא אדם רע. אמר לי, לא, גם אני שלך. אני, זה הרע, לא רב חדים מטר, הכל אינטרסים.
אבל, הוא אומר, כזה רע, רע הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו יכול לברוא. אז אומר הרבי במאמר הראשון שלו, כשהוא נהיה רבי, שורשו של היש הגשמי זה היש האמיתי. כלומר, כל העבודה, תדע לך, העוצמה, התוקף של אני הזה, זה תוקף אדיר. לא רואה אף אחד ממטר, במיוחד שאני גלו, או במיוחד שאני הראש בנעליים. את האמת צריך להגיד, שאני בסריטה שלי. ואין אחד שחף מסריטות, יתרה מזו. אנחנו דור שיש לו שרות למעט זה. אם יש אחוס מים, אם אפשר. לא, אתה תקום, כי אתה תקום. תקום, בבקשה. אתה אחראי על הציודים. מה אכפתך? תתבטא, ג'וז'ו. תהיה גבר, תשמיל את עצמך. זה הגבר האמיתי, תדע לך. מי שיודע, מי שיודע להיות לא חשוב, זה סוד הזיכוך. לא אני חשוב, העניין חשוב. פרק אף זין, דע את מקומך. כלומניק שמשרת העניין. חיים. חיים. זה סוד הזיכוך. פרק זך. לא סתם, פרק אף זין, זה פרק זך. דע את מקומך. אז לענייננו, תניא זה בעצם הגאולה שלי. הניצוץ משיח שיש בכל יהודי. המקום שמותר להיות בלי תנאי. כי אתה, כל ישראל בני מלכים הם. והמושג של חיים אצל בן מלך, אומר הרבי באחד הכותרי סניינה של תורת חסידות, שהמושג חיים אצל בן מלך, זה ההתקשרות שלו עם אביו המלך, יוצא את אבא. תחשוב על ילד קטן שהוא בידיים של אבא שלו, יש לו את כל העולם. כל העולם, הכל בסדר, מה, אני אמצא לאבא. כשאבא, אפילו אם אבא הוא טמבליקו, זה הילד לא מניע אותו. עד שהוא קולט את זה, זה נהיה סריטו. אחד, אחד. כלומר, המושג של חיים אצל בן מלך זה התקשרות שלו עם אביו המלך. אז אם נותנים, אומר הרבי, אם נותנים חיים ליהודי, אבל מנתקים אותו מאביו המלך. ולא רק זה, שמים אותו ברפת, לחיות חיי בהמה. הוא לא יכול להתענג מהחיים האלה, משהו בו בוכה, צורח. הוא קץ בחייו. אבל הוא לא יודע, הוא חושב חסר לו עוד אוטו, חסר לו עוד סטלבט. לא, זה רק פיצויים. הוא צריך מתיקות של חום, אז אין חום. יאללה, נאכל גרגוזים. ממתקים. זה רק פיצוי. פיצוי חיוור, וגם הורס אותי. כלומר, זה מצב של רפת. אז משהו בי לא יכול להתענג בחיות כזאת. אז זה לא שאני קץ בחיים, חס ושלום. אבל כתוב בפירוש שגם אני מדי פעם קץ בחיים. לא צריך ללכת רחוק. לפעמים ממש לא טוב לי. איזה חיים האלה. ממש. אלא מה? אדם קץ באופן החיים. זה רק מראה כמה הוא רוצה לחיות. הוא צריך להיות באמת. זה הביתה. די. אבא, ספיק. זה בנים שגלו מהשולחן אביהם. אז כל אדם נועד לעורר את הנקודה הזו, כי אנחנו שוכחים, אנחנו במצב שיש ויכוח פנימי. אנחנו מהות, כל אחד מאיתנו נברא בצורה שאין לו שליטה בזה. ככה עשו אותנו. שיש לי צד שרוצה את אבא, ויש צד שבכלל שכח ממנו. מה איתי? תביא איזה שלוק, מה? תודה. תודה. זאת אומרת, שיש לי כוח פנימי על ההזדהות שלי, ואיפה שאני מזדהה, שם אני נמצא. אז התניא, הוא כבר תומן בחובו את כל מהות הספר, את כל מהות החייו של כל אחד מאיתנו, שיש בי סתירה. יש בי סתירה מהותית, וזה גם העלילה מאת השם, זה לא שאני ילד רע, כך עשו אותי. יש בי צד שאוהב את האמת, יש אחד שלא מעניין את האמת, אבי סטלבט. יש בי צד שהוא בא לתת לעולם, יש לו תפקיד, שליחות, וזה התענוג שלו, וזה הרצון שלו, וזה השכל שלו, וזה הרגשות שלו, וזה המעשים שלו. להיות אבא עד הסוף. ויש בי צד שמה איתי, אני ילד עצמי. ילד איזה מעצבן, מה זה שלוש בבוקר לקום? מה איתי? אז הוויכוח הזה, כל הספר כלים איך לעמוד בוויכוח הזה.
סדנת כלים לכל אחד לעזור לעצמו, כי היא כלל יסודי. אצל בעל יותר חשוב להדגיש את זה. החזור והדגש, שאם אני לא עוזר לעצמי, אין מי שיעזור לי. בעצם לעזור למישהו באמת, וזה מה שבעל תניא מנסה לעשות, זה לעורר אותי לעזור לעצמי. כאילו הוא אומר לי, יאיר, תתעורר. זה הרמב״ם אומר, כי כל זמן שאני ישן בהבלי הזמן, כך אומר הרמב״ם, הוא נרדמים מתרדמתכם, זה השופר. למה תוקעים השופר? זה כאילו אומר הרמב״ם, כאילו הוא בא לזעזע. חבר'ה, הוא ישנים משנתכם, נרדמים, עקיץ מתרדמתכם בהבלי הזמן. שטויות, כן כסף, לא כסף, והנאות, עניינים. המהות, האמת, המגע עם החיים, העבודה האמיתית של יהודי מתחיל רק כשהוא לוקח אחריות. כל הזמן שאני לא לוקח אחריות זה עדיין שעשוע. שעשוע, לא מתחיל. אני אבא, אבל עזוב אותך, לא בקטעים שאני אתן מליקו. כאילו, להתחייב באמת, אז התחילה העבודה. כל זמן שאין את ההתחייבות האמיתית, והתחייבות זה לא פרויקט. מאיפה על חיים? יעני, אתה נופל? לא נועה. חוקי ליפול, את שכח לקום. כלומר, מגמה. בוא לא התחייבתי, אני אבא, וגם לא מוציא מאב. מדי פעם אני נופל, מוציא מאב. מה הייתי? מה הייתי? אבל חוקי ליפול, את שכח לקום. סוויץ' חזרה לעבודה, חביבוש. אבא זה מחייב, שכב על הגדר. אין יהדות בלי מסירות נפש, שזה החשבון האגו. אתה שוכב על הגדר בשביל האהובים עליך. שוכב על הגדר? שוכב על הגדר בשביל האהובים עליך. אין אהבה אחרת. כל אהבה אחרת זה אהבת עצמים. יאללה תביא סטלבל. יאללה תחייך אליי. יאללה תן לי חום. אני בעצם יונק בעצמי. מוכין בגדלות שאתה לוקח אחריות. מה העולם צריך ממני? לא מה אני רוצה מהעולם, שזה טבעי. באופן אנטימי, כלומר כל היהדות זה מאבק בין האיתן שבנפש לבין אותן אותיות, תניא. תניא זה שם של קליפה שמפחידה אותי מהתיקון שלי. דווקא התיקון שלי הכי מפחיד אותי. זה אם נסכים לסל חייב, כי אם חצר מפסיק צריך לחיית, אני אגלי איתו, אני מה אין כאן במונקה. אין טעם לחיים בלי זה. אני אומר לכם את האמת, אני כזה. אבל לא מדבר על עצמי. איך אומר אמר לי, גם אני שלך כזה. זה אני, לא רב חני מתם. אני אוהב טעים וזהו, מוזרת לי בקלות. וכן. אתה מבין? אז זה בעצם כל התניא מחריג את עכשיו בתור גנוב, אני לומד תניא גנוב, אבל לומד תניא. עכשיו אני מואר,
אחלה, בתור מואר גם כן. יש פרקים שלמים בתניא. זה היה גם קטעים אותה למעלה. עד פוס גובה. אתה מתחיל להיות איזה חתיכת איך שתפסת הקדוש ברוך הוא בזקן? זהר. והרבי הקודם היה אומר, יש שני טיפשים בעולם. מי שלמעלה וצוחק, שחק אותה. ומי שלמטה ובוכה, אכלתי אותה. הוא אומר, שניהם טיפשים באותה מידה, הם שניהם שכחו שהעולם זה גלגל ענק. צריך לתפוס את הציר. שיוויתי לשון שוויון. שאתה למעלה, כלום. שאתה למטה, גם כלום. הן ולאו שווים אצלך. אתה בשליחות פה, ז'וז'ו. אבא של הילד שלי, גם שלי גנוב, אבא של הילד שלי. כך אחרת, אחרת אתה עדיין משתעשע. אתה בגיל 60 ועוד פריט. חיים. כן, תכלס, את האמת צריך להגיד. כלומר, זה לא שאני מפסיק עם זה. בהלכה אני אומר זה לכל החיים. לפתח אתה תרובץ, ואילך תשוקתו, רוח התשוקה יש לו, ואני גם כן קולט את כל המנגינות שלו. מה זה? טוב, טוב. זה גם הכי כיף. אני הכי נמשך לשם. זה הכי... האמת, האמת היא מחייבת, האמת זה יבק. לפעמים זה נחמד, זה מדליק, זה גם מחמיא לי. אתה יודע מה, אני מסכים להיות אמיתי, אבל בתנאי שאני אהיה רב, אני אהיה משפיע. אני אהיה איזה אחד שהגיע ל... בלתיים קהל. חלק סגולות, שמים לו לראש. חלק זהר, זהר, לא עובדים על מדליות. כל החסידות לא עובדים על דרגות. לא, זה גם כן עכשיו מצרים בתוך הקדושה גופה, מיצרים. למה? כי אתה בדקות, עובד עבודה זרה, אתה עובד את עצמך, אתה מחפש מדליה, ז'וז'ו. בואו אנחנו עובדים את הנכון. יהודי ראשון מודה, מודה על האמת. לא אני חשוב, העניין חשוב. וככה אם אתה מתמיד בזה, אז לאט לאט יהודים הסימונים, וכל החיים הופכים להיות סדנה. אבל אל תדאג, ככל שאתה מתפתח, אתה מגלה עוד יותר דקויות כמה אתה קלטת שעות שעות. אז מה? זה שער משחק. זה שער משחק. ולקדוש ברוך הוא יש נחת מזה. יש לו נחת, מי שממתיק את המר. נחת גדול מאוד שאין לה צדיקים, שאין להם מר. כל התניא מדבר על אנשים נורמליים, שיש להם יצר בתוקף, בתוקפו, בגבורתו, כתולדתו, יעני לא זז מילימטר, לא זז מילימטר, והוא כל פעם בא מציץ עליך ואומר לך, אתה רואה? כל מה שעשית? כן? ואז הוא מנסה להוכיח לי, יש פרק עבר, בא לתניא אומר, לא, חביבוש, הוא במלחמה הזאת, איפה אני מזדהה עם הצד הערכי או הצד הנהנתן? במלחמה הזאת יש לו פטנט. הוא יודע שאי אפשר לחיות בלי תענוג. אי אפשר לחיות בלי תענוג. אי אפשר. ולכן, עד כדי כך שלחיות זה התענוג הכי גדול שיש. זה כולל את כל התענוגים שיש בעולם. אם אני לא חי, אני לא... אין שום תענוג. כלומר, כל ההנאות הפרטיות שבעולם כלולות בעצם היותי חי. אבל כל הזמן אני מתמקד בכל מיני תרסיסי, כל מיני... ואני שוכח לחיות ממש. אתה אני עוזר לנו להתחיל לחיות. להעריך את זה שאני נושם בכלל. כלומר, אם לא הייתי נושם, אפילו בעסה לא היה לי. תפסיק להתלונן, ז'וז'ו. חיים. כל הזמן אני מתלונן. תפסיק להתלונן. תודה שאני נושם. ואם תפסיק להתלונן, תתחיל להיות בן אדם שמפיץ אור. ממילא הפרח שלך ייפתח, ואז יימשכו אליך כל החפצים באור. ככה זה עובד. אין אתם שדעו פני בולדוג. מי יבוא? פחד מביס. חיים. חשוב, חשוב לדבר על זה. אז בגדול, אפילו מישהו שייך אליי, שיש לי כימיה איתו בכוח, בפוטנציה, לא קולט אותי. כי אני מסתובב כזה כמו איזה בן אדם שאכל אותה. אני משדר את זה, כל הבוביות שאתה עוד. כשאני כזה. יש לי שלט, אני גנוב שבועיים, שנתיים, 20 שנה. כמתי מהירות, קיבוץ של נחת. אז כל העניין הוא, אומר לי רב מאיר,
שים לב, תהיה צבוע. ותהיה שמח, ותאים פנים. זה תהיה צבוע, צחק. תקשיב, לא, לא, תקשיב טוב. יש כלל, צבוע, צבוע, אבל שים לב איזה צבע אתה בוחר. תבחר צבע טוב. ברור. צבע דשא. צבע טוב. קר את השליחות שלך, את התפקיד שלך, את הפסיק. תזכיר אצלך כל הזמן, לא אכלתי אותך. זה מאבק בין הנהנתן שלי לבין השליחות שלי. יש מצד של שליחות. ממש. זאת אומרת, לכן נאמר, ועמך כולם צדיקים. בכוח יש ניצוץ חלק אלוק ממנו בכל יהודי. אנחנו נראה את זה בפרק הבא. כלומר, בגדול, כל נשמה יורדת העולם לשליחות. כי כל החיים זה סדנה, כל מה שאתה פוגש, הכל מחכה לך מישי שתמי בראשית, רק לנשמה שלך. כלומר, תפסיק להתנונן, תפסיק להתווכח עם העובדות. העובדות זה בעצם חומר גלם. יש ניצוץ קדוש בכל דבר שאתה עובר, ודווקא בבוקסים הכי גדולים, הניצוצות הכי גדולים, תובנות אדירות. אבל בתנאי, אם אתה מתייאש, אתה מתרושש. אתה מאבד את הכוחות שלך. כל אחד קיבל כוחות למעלה, לשליחות של כל מה שאני אבוא. כך אומר חז"ל, לפי הגמל למסע. שמו עליך סימן שלך כוח. אם אתה, אם אתה מתייאש, אתה מתרושש. אתה לא מתייאש, אתה מגלה כוחות, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. כן, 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 כן. זאת אומרת, שלמעשה, למעשה, למעשה, אומרים חז"ל, כל מי שבא בא למטה, אומרים לו, כשאתה בא לעולם, תצדיק את הירידה שלך, תהי צדיק. תצדיק את הירידה שלך, תחיה, תחיה שליחות. תמתיק תמר, תהיה יהודי, תהיה מה שאתה. ואל תהי רשע. כלומר, בהמשך הוא יסביר, אם אתה לא מצליח להיות צדיק, לפחות אל תהי רשע. מי זה הלא רשע? זה זה שפשוט מנצח לפחות במעשים, בדיבורים. המחשבות, אפילו שבפנים יש לו רוח גלבדוש. בעצם הוא היה צבוע, שום צבוע. אני נפעל מהמעשים שלי, כך ספר החינוך אומר, אני נפעל מהדיבורים שלי ואני נפעל מהמחשבות שלי. אם אני חושב מחשבות באיזה שעוביות, זה פועל עליי. חושב מחשבות טובות, זה פועל עליי. אני מדבר דיבורים טובים, זה מה? דיבורים אותם, מורים, מרגיש! אני עושה מעשים טובים? מורים אותי. עושה מעשים לא טובים? מוריד אותי. כלומר, שים לב מה, איזה לבושים יש לנפש. זה העבודה של הבינוני, זה התורה על הרוב תדבר, דברת רוב בני אדם. רוב בני אדם, חביבו שתשלים עם זה. יש לך צד שלא מעניין את האמת בכלל. רוב תצלוי. זה לא יפה להגיד את זה, אבל זו אמת. חיים. אל תהיה לי פוליטיקוי. אני אוהב את עצמי. אפילו את השם אני רוצה בשבילי. שלי טוב. הכל אני. כל הזמן אני מתעסק עם תענוג נברא. ולא אכפת לי בכלל מתענוג בורא. אבל כשאתה עושה טוב, אתה אולי לא טוב לך. אני אתן לכם דוגמה. אני הרבה פעמים מנגן ולא טוב לי. אני צרור, אני מרגיש שזה... אין לי קצב. במיוחד בהתחלה, כשהייתי מנגן חדש, הייתי מרגיש נורא, נורא, סובל, סובל, מרגיש מזויף. וכשאתה לא אוהב את עצמך, אז נהיה חצי קול. ואז עוד יותר גרוע. אתה נהיה טמבל. ואתה בטוח שכולם רואים את זה, ברור. ואז הייתי מפסיק, אני מצטלם בפינה, מתכווץ. ולאט לאט קלטתי שאנשים נהנים בזמן שאני לא טוב לי. שמתי לב שאנשים נהנים בסלם טוב. אני ממש מתכווץ רע לי, שונא את השגרה שלי, ואני מרגיש שהם כולם רואים, אז עוד יותר, זה ממש פצע מהלך פתוח, שמגרדים אותו. ופתאום אתה רואה מישהו בוכה עם דמעות. זה נגע לו. אז מה אני חשוב? מה אני חשוב? עובדת על משהו טוב. האמת מבסוטה. זה נקרא תענוג בורא. אבל אני כל זה עסוק בתענוג נברא. זה טבעי, זה אל טבעי. אז בקיצור, כל התניא בעצם בא לעורר אותנו, חבר'ה. שמע, אתה רוצה להתחתן? קח החלטה.
החלטה, אני מפסיק סביב להשתעשע, מתחיל לעבוד. אחריות! חיים. אחריות! אחרת זה... כשאנחנו לא זוכרים את הנקודה הזאת, אנחנו משתבשים. גם מריבה הכי גדולה, יאללה אופי. מה? זה בא בשביל תקן, בשביל לא סימונים, גם כל מיני קטעים. גם כשאתם בניק אותי אבא. גם כשאתם בניק אותי החבר. כי לא אני חשוב. האמת חשובה. תענוג בורא, לא תענוג נברא. זה חיים של מסירות נפש. כלומר, אין יהדות בלי מסירות נפש, זה הקטע. אנחנו רוצים להיות כמו כל הגויים, רוצים להסתלבט, מה? רוצים להסתלבט. מה, ארטיק, תבין. אבל זה לא נגמר. זה לא נגמר. וכשיהודי יורד, הוא יורד הרבה פעמים יותר מגול. יש הרבה גולים נחמדים. חיים, חיים. אני הכרתי הרבה גולים אנשים אחלה. באמת, השכנים, ואם נעשיתי כוס סוכר. בענייננו, בעל התניא איתי כמה נקודות בשביל להבין מה זה צדיק, מה זה בינוני, מה זה רשע. זאת אומרת, יש איתי סוגי טיפוסים שיש בעם ישראל. ובשביל להבין מה זה בינוני, צריכים להציג כמה נקודות של התייחסויות של הגמרא לעניין. ובתוך כך אנחנו גם כן פוגשים את התוכן הפנימי של כל הסוגיות הללו, בתוך כל אחד בתוך עצמו. כל עניין שלומדים בחסידות, שיהיה הכי מופשט. צריך להביאו על הפועל, לחפש מה זה אומר לי, בתוך היום שלי, איפה שאני חי, מה שאני חווה, מה שנוגע לי, בוער לי. כי על ידי העבודה בפועל דווקא, תופסים במהות החסידות אחרת, זה קוסמטיקה. שרינו על כתפינו, יש לי, איך זה נקרא, סל של וורטים יפים. אבל תכנס, לא זזתי מילימטר. הביטוי הוא חזק, חמור נושא ספרים, נשאר חמור. אתה יודע הרבה ספרים, אז מה? אבל תכנס לא בן אדם, לא חבר. לא יודע לשכב על הגדר של האורים עליו. לא יודע לעשות נחת לאמת. אין לו מסוגלות לקדושה. מקודש לעניין, מקודש לעניין. זה הירידת הדורות, זה הקושי, קשה להתמסר לאבהות, לאמהות, לחברות, למשהו, לאמת של דבר. זאת אומרת שבעצם לעבור את הסוויץ' הזה, את הנקודה הזו, אני מתחייב. די, תפסיק עם השעשוע, אני מתחייב. כי מחפש נוח. זה נוח, עוצנאים, טעים. אוקיי, הסוגיה האחרונה שדיברנו עליה, הוא הביא את מה שאיוב אומר, ריבונו של עולם בראת הצדיקים, בראת הרשעים. מה זאת אומרת? איוב בא לטענה מאוד קשה על הקדוש ברוך הוא. הוא חביב בוש. אתה בראת האנשים, גזרה שיהיה צדיק. יש כזה עכשיו טרנד בעולם. בראת בן אדם שיהיה רשע. הוא אוהב לאכול גלדיון. זה סוג של פרח. כזה אני בא. מה אתה, יש לך תמות לספרדע? עשית אותו ככה. כאילו אין בחירה. ככה הם אומרים. אבל בעצם זה בעיה של כולנו. אני אומר, מה אתה רוצה? ככה עשית אותי, מה אתה רוצה? כולנו בדקות יש לנו את זה. ככה עשית אותי, מה? אז סיפרנו שהגמרא מספרת לנו שישנו מלאך שממונה על ההיריון והוא מחליט על כל טיפה, טיפת זירה, הוא מעמיד מול הקדוש ברוך הוא ושואל טיפה זו, מה יהיה עליה? יהיה עשיר? יהיה עני? יהיה גיבור? יהיה חלש? יהיה טיפש? יהיה חכם? הכל מוחלט למעלה מראש. הדבר היחידי שלא לא שואל המלאך ולא אומר הקדוש ברוך הוא, יהיה צדיק ורשע. צדיק ורשע לא כאמר, כלומר בשום בארמית.
כלומר, צדיק ורשע הלך למעלה, הקדוש ברוך הוא לא פוסק. זה בחירה של בן אדם. האם אני מצדיק את השליחות שלי לעולם? או האם אני פושע את השליחות שלי? פשוט. אם אני אבא ואני מתעלם מהילד שלי, אני חוטא לשליחות שלי. כל אחד יכול להיות אבא. זה עניין טכני. אבל להיות אבא זה אחריות. להיות נשוי זה אחריות. אחריות. דיברנו על זה הרבה. כלומר, האמת אומרת שלא כל כך חשוב מה השני עושה, חשוב מה אני עושה. כי אני יותר חזק מדוגמה חיה. תפסיק לדרוש מהשני, תעשה אתה. עכשיו, הרי שאתה עושה אתה, אז והשני עושה את שלו, אז יש פה השכינה ביניהם. אבל שכל אחד יש לו טענות לשני. הולכים הורדות יד. אני אראה לך מה אני אראה לך. אז השכינה בורחת מהבית, נהיה אש. אש. כלומר, שופה, אם הקדוש ברוך הוא בינינו, אם השליחות בינינו, אם האמת אני עושה לחשבון, זה מפתח מאסטר לכל תחומי החיים. כל תחומי החיים. זאת אומרת שבהמשך הוא מסביר את הסוגיה הזאת, שלמעשה הקדוש ברוך הוא ברא אנשים, נשמות מסוימות מאוד, שהם יהיו צדיקים, בכוח. אבל מה? זה רק פוטנציאל. זה נכון. יש משהו בדברי איוב. יש נשמות שהוא צריך לעשות את כל המסלול, לעבוד קשה, הוא יהיה צדיק, כי יש לו את זה. יש נשמות, יעבוד קשה, עבודה של צדיק, יתבונן בחיובי, ויתענג על החיובי, יתאמן, הוא לא יהיה צדיק. מה זה צדיק? אחד שהיצר שלו כבר אוהב את האמת. אדם נורמלי, היצר שלו לא אוהב את האמת, אוהב את התאים. והתורה פונה לאנשים נורמליים, לא לצדיקים יחידי סגולה. התורה על הרוב תדבר. שאני בתור בן אדם עם אגו חי, ישות חיה, אני צריך לעשות, להשכין כאן אלוקות, את האמת, ואני לא צדיק. זה יתרון האור הבא מן החושך דווקא. כשאף פי שיש בי חושך, החושך הזה מייצר אור. זה על חשבונו. לכן אין עבודה כעבודת הקורבנות. כשאתה נותן קורבן לעצמך, לא כמו אחד שירגיש אכל אותה, אלא הקורבן לשם קירוב, קירוב כל הכוחות בחושים לעניין. אני צריך להתבונן במעלות של אשתי. כן? כן? שבא לי, שלא בא לי באותו יושר. ואשתי צריכה להיבול במעלות שלי. כשבא לה וכשלא בא לה באותו יושר. אחרת, אין וקום. אני ישר רואה את המעלות של אחרות. ישר! זה אדם נורמלי. ואת רואה ניתנה לאנשים נורמליים. אבל צדיקים שאצלהם אין. אין. משהו לא יעשה הוא על את האמת. רק את האמת, הוא משתוקק לאמת עם כל העוצמות שיש בני. זה בריאה מיוחדת, בראת הצדיקים, נכון? אבל יש להם גם כן בחירה. איך סיפרנו? משה רבנו לקח לו 80 שנה להגיע למימוש של השליחות שלו. 80 שנה, 10 שנים מהבבור, מה הוא לא עבר? כלומר, אם הוא יעבוד, יש לו את זה. הוא נברא להיות צדיק, יש לו נשמה שהיא מסוגלת. יש לו את התכונות להיות צדיק. ורוב בני אדם נבראו להיות רשעים. לא רשעים ממש, זה מסביר בהמשך פרק כ"ז. אלא שיקרה להם כמעשה הרשעים. שיבוא להם מחשבות, יבוא להם חשקים, יבוא להם עניינים. כל הזמן יצטרכו להתמודד עם זה יצר חי כזה. ממש חי. וכאילו זה המסתורי, זה הכיף, זה המעניין, זה הפלפל. כאילו, באמת היא חיוור מצעממת, יפה, כן. אמנה, אני אהיה חבר של אשתי, כשבא לי, כשלא בא לי, אותו יושב, וואו, איזה החמצות. זה לא נורמלי. את האמת צריך להגיד, ואליו פונה התורה.
לא לצדיקים, מה יצחה להגיד להם, ולא דתאו לך חז ושלום, אחרי ללבכם, אחרי נחם, אשר זונים אחריהם, צדיק חז ושלום, הוא בכלל לא, הוא בכלל לא, הוא לא, הוא רק אמת, תמיד לא. יחידי סגולה. זה בריאה מיוחדת. רוב בני אדם יש להם יצר שלא רב חמים יצר. הוא מודן בגלל הפדיחה והכדאיות, שלא יתרסו אותי מה. אבל רק תביא, שלוק. אתה יודע מה? תקבל גרפס אחרי זה. כן. רק מה? זה אנשים שאכלו אותה. אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי. בגלל שיש לי גם נפש אלוקי. אז מתי שהוא בא לממש את התאבור שלו, הנפש אלוקי קוראת אותו. מה עשית? הורס אותו. כשהוא בא להיות אמיתי ולהתמסר, היצר הוא רואה אותו, בוא אתה מתכמת, מים לבנות, יש בו חניקה, יפה. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. וזה מה שאמר קודם, שבינונים זה וזה שופטן. יש קונפליקט פנימי, זה כל יהודי, נורמלי. בספר הזה נקחם לאנשים נורמליים. וגם להבין, בואו תראו הלאה, קצת. וגם להבין מהות, מהות זה מהו. לא רק תכונה זו או אחרת, איזשהו אפיון או ביטוי, אלא המהות. מה זה העצם של המושג בינוני? ועכשיו מתחיל לטפל בסוגיה הזאת. מעלה אותה מכמה וכמה כיוונים, כי שתבינו, יש בעיות סמנטיקה, והסכמנו את זה פעם שעברה. כשאומרים מלוני, בדרך כלל, בשפה האנושית, המקובלת, המקובלת, אז בינוני זה מושג לא מחמיא. כשמישהו לא כישלוני ולא כישלון, הוא יצא בינוני, הוא לא מחמיא. בינוני על פיתן זה אדם עצום. אדם עצום, לכן הוא עושה סבב במושגים. יש בעיה במושגים, להבין מכשול. אנחנו משתמשים במושגים מושאלים, נראה את זה בהמשך. אז גם להבין מהות מדרגת הבינוני, שבוודאי אינו מחצה זכויות, הוא מחצה עוונות. כלומר, הבינוני זה לא אחד כזה שיש לו חצי זכויות, חצי עוונות. זה הכי פשט בגמרא בכלל. אבל נתניה מדבר על פנימית הדברים. והאמת היא שגם על פי פשט. הוא מראה עכשיו הגמרות, בלי סוף, שלא יכול להיות שהבינוני הוא חצי חצי. למה? לא יכול להיות. שאם כן, איך טעה רבא בעצמו לומר שהוא בינוני? כי ישבו שני תלמידי חכמים גדולים, הזכרנו את זה פעם שעברה, רבא ואביי. אביי היה בן אחותו, וגם היה תלמיד מובהק שלו, של רבא. רבא היה גדול הדור. והם למדו שניהם שבינונים, צדיקים יצר טוב של אותם. הוא אומר את דעתו בתוכם. רשעים יצר הרע של אותם, היצר הרע אומר את דעתו. כל הזמן אני שומע את דעתו שלו, בא לי. וצדיק כל הזמן, בא לי אמת. ובינוני יש להם שניהם, אוי לי מייצרי, אוי לי מייצרי. גם עצמו נורג אותו, וגם הוא מפסיד. זאת אומרת, כשלמדו את הסוגיה הזאת, אז רבא אומר לאביי, כגון אנא, בינוני כמוני, כגון אנא. הזיק את עצמו לבינוני. אמר לו אביי, אם אתה בינוני, אתה לא משאיר חיים לאף בן אדם, כי הרשעים, אם כולם, אם אתה בינוני, כולנו רשעים, זה גדול הדור. הרשעים בחייהם קרויים מתים, אז אתה לא משאיר חיים לאף אחד. עכשיו יש בעיה. איך טעה רבא לומר בעצמו שהוא בינוני? ונודע שטכנית לא היה לו זמן לעשות חצי עוונות. אם בינוני זה חצי זכויות, חצי עוונות. אז איך רבא אמר לעצמו של בינוני? אפילו אם נגיד הוא הצטנע, אבל אי אפשר להצטנע על דבר שהוא לא אמת. זה נקרא לא אמת. אי אפשר אדם גבוה להגיד שהוא נמוך. זה לא אמת. אלא משהו שאפשר לומר על הבינוני, בהמשך אנחנו נראה. בינוני זה בכלל משהו אחר לגמרי, זה לא חצי. בינוני זה בן אדם שיש לו יצר חי, אבל במחשבה, דיבור ומעשה, הוא אחלה בן אדם. יצר חי. לא אחלה בן אדם, בפועל לא אחלה בן אדם. עושה טוב, מדבר טוב,
וגם חושב טוב, כאילו הקרנה שלו אחלה, לא מגיע לך, לא מחפש אותך. למרות שבתוכו יש מאבק חי. חי, מה זה חי? התעללות. כי יצרו בתוקפו, בגבורתו, כתולדתו, לא זז מילימטר כל ימיו. זה הבינוני של נתן. גיבור הספר. כלומר, זה הרבה אנשים לא מבינים. חושבים שעובדים על דרגות. הנה עכשיו, ומתשלב, וזה... בינוני זה מפעל חיים. אתה כל הזמן משתפר, נהיה מקצוען. שטוב לי, שרע לי באותו יושר. אתה חי חיים לא שלך. אתה חי חיים של הנכון, של האמת. אתה יהודי לשון מודה. אתה כל הזמן הולך על קוצים, שוכב על קוצים, חושב על קוצים. כאילו יש הפוגות בקרב, אנחנו לא יודעים להמשך. אצל הבינוני יש זמנים שממש נהנים. או, קדושה. היצר הולך לישון קצת, אבל חביבוס, מי שהולך לישון גם יתעורר. חביבוס, שים לב, אל תרדם לי פה שושו. הבינוני זה בן אדם, זה בן אדם, זה סדרת עצות, איך להיות בן אדם אחלה, למרות שיש לי צדדים אפלים. אשכרה. כן, כן. כל הכבוד. לא, אמרתי כבוד, מישהו נרדם. פתאום עשה הרוב, ועכשיו כך, תורם. זה כל הכבוד. זה הבינוני. הוא נלחם, הוא נלחם, גם שותק פנים. לא כזה מתמסר וסתם ו... יאללה, אני לא אבא עכשיו, עזבו אותי, אני ילד. אני נער מתבגר, בגיל 40, אכפת לי. מתמסר. זה נרדם באבני הזמן. לא, חבר'ה, אני רואה הרבה, הרבה ניקורים. וואו. זה חוקי, ניקורים. אנשים נרדמים. אבל זה חוקי, זה חוקי. פעם עשיתי שיעור, אני מספר את זה בכל מקום באנשי הייטק, בצבא. אנשים מילואימניקים, אזרחים עובדי צה"ל. אנשים עובדים קשה, בראש, זה מהיר. הייתי מגיע להם בארבע, כולם הרוגים, אנשים מבט זבורית לאחר, או כאלה. נרדמים. היו שם כמה חבר'ה, קמים, עושים ככה, ככה, ככה. אהבתי את זה! איזה אחריות! נגד עצמו! זה טניה! זה טניה! חביבו שאתה מנגן, אתה מבין, אתה מנגן, אין מבסוט מזי לא מבסוט מעצמי, תפסיק לחפש כל הזמן חוויות, אתה עובד, אתה עובד את גילויים, העצם לא חשוב לך, העצם, אתה יודע מה משמעותו? שטוב לי או לא טוב לי, זכה לא מעניין. מקצוען! דו זה דו! שבא לי, שלא בא לי באותו יושר. זה ההגדרה של מקצוען בכל תחום. אמא מקצוענית, זה אמא שהיא ילדותית היום, אין לך שכנסות סנדוויצ'ים, ויש סנדוויצ'ים, ויש תחפושת בפורים. זה בכל תחום מהחיים. זה הבינוני של התניה. כאילו אנחנו רוצים לזרום. תהיה משל, אתה... בוא, אם אני אעשה להיות מה שאני, זה מסוכן לציבור. זה מה שאתה אני רוצה להסביר. באיזה דברים פשוטים את זה, מי לא יודע את זה? קצת יושר עצמי? די, די, עושה את פילוסופיה מהחולשה שלי, השטויות שלי. מה זה מימוש עצמי אצל בנתניה? מימוש עצמי זה לשרת את הנכון בין אם אני בעניין, בין אם אני לא בעניין. ניגול ולישון. Thank you.
הצורות, בדרך כלל עושים ניגון הכנה לפני אבא ברור, ועושים ניגון הכנה אחרי בה. מה זה? ניגון קובע ברכה על עצמו, אחלה ניגון. Thank you.
כל הכבוד. אה, כי הוא מוסיף. מוסיף מאוד, כל הכבוד. לא חושב. באמת לא חושב. מה? איי, איי, איי. אז מה היה לנו היום? אז מה היה לנו היום? תראה, אני כל פעם... אני אתפס, איך נקרא לזה, סיבה להרחיב קצת מעבר לנקודה שמצויים בה, מזורים אחרים בתניה, כי אני לא יודע מי ימשיך איתי, זה מניסיון. אז שיהיה זה, לפחות בראשים, העניין טיפה יותר לעומק, עם היבטים שמתקשרים ליום-יום. כי זה העיקר. עכשיו, יש הרבה דברים כלשהו, וקשה את הכל להכיל, במיוחד מי שמגיע פעם ראשונה או כמה פעמים, אז יש דברים שנמצאים בדרך של אור פנימי, משהו לפני, דיבר אליו, ויש דברים שנמצאים בדרך של מה, כי הוא מרגיש שיש פה משהו, עדיין לא שלא, אבל יש, אחרת לא יעשה זה. ושני האורות חשובים, האור פנימי מצחצח את הכלי מבפנים, האור מקיף מצחצח את הכלים מבחוץ. כלומר, אם למדת משהו ולא כך הבנת, בפעם הבאה ירדו הסימונים. מה זה אומר? שבפעם השנייה חלק מהאור מקיף נהיה אור פנימי, ואז אתה מגלה אור מקיף יותר עליון. כי בכל מדרגה יש מה שאתה מבין ומה שאתה לא מבין. אתה צריך לקבל את זה. ככל שאתה מתפתח, אתה רק רואה כמה אתה ממש לא מבין. הבנתי שלא הבנתי. שאבא שלי לימד... אז זה בשיעור הבא. תודה רבה, היה טוב. היה טוב, חלומות פס חסידים.